במה עובד אבא? יד? אבא שלי עובד מחבל. אבא עובד כתיב. אבא עובד מחבל. כתיב. מחבל. כתיב. מחבל. אבא שלי מחבל. אבא שלך מחבל, ברחבה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ וחושך על בני תהום. אני נומי דרך אגב. ואני יד. יד? לא עיד. כולם קוראים לך עיד. למה אתה לא מתקן אותם, דביל? אני יד מהתוכנית למעורבות חברתית. אתה נולדת ככה? אתה נולדת ככה? איך? ערבי. זה מדבק? נו, בטח תדע. תגיד לי בערבית. אני בחיב. אני בחיב בקקת. נעמי. יהודי. שיפקו מלת קיקה וחדי בעד. פהם? תגידי לי שאת לסבית, תגידי לי שיש לך סרטן, אבל שלא יבוא יום שתגידי לי שיש לך חבר ערבי. אני לא יכולה לשקר. את רוצה שאני אטפל בו? אף אחד לא צריך לדעת. אני כל כך מצטער.